המשטרה משיקה אפליקציה שתעזור למצוא אופניים גנובים. יסומון. יסומון. בדיוק. יסומון שהמשטרה, באמת צד מבורך צריך לומר של המשטרה. הרבה מאוד תושבי תל אביב שמתניידים באמצעות זה את האופניים. האופניים הם כלי התחבורה המרכזי שלהם. נגנבים להם האופניים, אנחנו גם מכירים באופניים. כן, מדובר בתופעה של גנבות של עשרות אלפי זוגות אופניים. נכון מאוד, זו תופעה מאוד רחבה, וזה לא רק אופניים, אנחנו רואים את האופניים החשמליים, שהם הרבה יותר יקרים, וגם יש פה הרבה מאוד גנבות. אז כמו שאנחנו רואים כאן, המשטרה משיקה היום את האפליקציה הזאת. למעשה, למשטרה במחסנים שלהם יש הרבה מאוד מלאי של זוגות אופניים שהם מצאו בפשיטות, בתפיסות, שהם מצאו חשודים כאלה ואחרים. הם יחסנו, הנה המחסן של האופניים, הם יחסנו את כל האופניים כאן. והם מזמינים את הציבור להוריד את האפליקציה, להזין כל אחד את פרטי האופניים שהיו לו צבע דגם, ולמצוא התאמה, אולי האופניים נמצאים שם. בכלל אגב, הם ממליצים לציבור מראש, כשאתה רוכש אופניים, כבר לרשום אותם במאגר הנתונים באפליקציה. בואי נשמע איך מסבירים את זה במשטרה. תיקחו את האופניים, כשאתם קונים אותם, תצלמו אותם, תצטלמו איתם, תרשמו לכם את מספר השלדה. הקבלה שאתם מקבלים מהמוכר לדרוש, אני אומר לדרוש, שירשמו לכם את מספר השלדה של האופניים, ולשמור את זה, לצלם, עושים עותקים, ובו בזמן פשוט להעלות את זה לאפליקציה האזרחית, וזה ישמר אצלנו כבר הנתונים האלה. במידה ויגנבו האופניים בעתיד, אנחנו נעשה הכל על מנת לאתר את האופניים האלה.